אני הייתי רוצה לשאול אותך שאלה שבעיניי היא מופרכת, אבל צריך לשאול אותה, לשמוע מה אתה אומר. יש כאלה שאומרים שמה שהחמאס עשה זה בגלל ההסכם המתרקם עם סעודיה, ומאחר והם לא רוצים שההסכם עם סעודיה יצא לפועל, אז הם ארגנו פה מלחמה. עכשיו אני מוכרח להגיד שבעיניי זו טענה מופרכת, אבל בוא נשמע את דבריך, בבקשה. למה? אני לא יודע אם היא מופרכת או לא מופרכת, אבל זה הסבר אחד, וגם אם הוא לא מופרך, הוא כן מופרך, הוא חלקי. יש הרבה סיבות טובות לחשוב למה חמאס הייתה רוצה לעשות את מה שהיא עושה, ולמה היא עשתה את מה שהיא עשתה בנקודת הזמן הזו. והסיפור הסעודי הוא צירוף של מקרים בנקודת זמן מסוימת, שניתן אולי להסביר גם את האירוע החמאסי באמצעותו, אבל הוא בוודאי אינו ההסבר היחיד לכך, יש הסברים אחרים. אוקיי, עכשיו תראה, ועדת אור כבר דיברה על כך שהחברה הערבית הישראלית עוברת תהליכים של פלסטיניזציה, ולמעשה אנחנו כבר היום במקום שהם ממש רואים את עצמם חלק בלתי נפרד מהמרד הפלסטיני, לא טוטלית, אולי אתה תפרט יותר, אבל בכל אופן, כרגע, לכאורה היית מצפה שברגע שחמאס התחיל והביא במרכאות הצלחות אכזריות ורעות כאלה, אולי זה יעורר גם אותם, להתחיל להצטרף, ומי יודע, אולי גם ביהודה ושומרון. בינתיים מה שאנחנו שומעים זה רק בצפון איזשהו, את חיזבאללה עושה רעשים של אחד שמתכוון להצטרף, אבל בתוך המדינה, פה ושם יש מתקפות, אבל לא רואים איזה התעוררות של מרד, כמו נגיד בשומר החומות. טוב, תראה, אני אגיד כמה דברים על מה שאמרת ביחס לערביי ישראל. ראשית, אני לא רוצה לחרוץ דין לגבי ועדת אור, כי חלפו 20 שנה וזה הרבה זמן, ומאז אירועי אוקטובר 2000 חלפו 23 שנה, כן. אבל לא כל מה שכתבה ועדת אור בדוח שהיא פרסמה לפני 20 שנה זה כזה ראה וקדש ואורים ותומים. וחלפו שני עשורים משמעותיים ביותר ביחס לאוכלוסייה הלא יהודית במדינת ישראל, שאתה קורא להם ערבים ישראלים או ערבים אזרחי ישראל. התיוג השמי כרגע הוא פחות רלוונטי לענייננו. זו הערה ראשונה. הערה שנייה לגבי שומר החומות. מי שבודק את שומר חומות היטב ורואה מה היה כאן במהלך 4 או 5 ימי לחימה באותם ימים של חודש מאי 21, רואה תמונה שאומנם ראינו ערבים ישראלים מצטרפים למהומות, אבל את מרבית הפוגרומים לא עשו ערבים ישראלים, עשו גורמים פליליים מקרב ערביי ישראל, ביחד עם מזרח ירושלמים ועם שוהים בלתי חוקיים שהגיעו מיהודה ושומרון, ואולי גם חלק מרצועת עזה. יש נתונים ברורים בעניין. זה נכון שכוחות הביטחון עצרו הרבה מאוד ערבים ישראלים באותה תקופה, אבל כמעט כולם, ברובם המכריע שוחרר תוך זמן קצר, כי המטרה הייתה בעיקר לתחקר ולאסוף מודיעין. עכשיו, ביחס למצב שבו אנחנו נמצאים כרגע, אני לא רוצה להיות נביא, כי אנחנו יודעים למי ניתנה הנבואה, בוודאי בערוץ מהסוג הזה, אבל אני אומר כך, בזהירות המתבקשת, אני חושב שבין השיקולים שהערבים ישראלים לוקחים בעוטף, לבין מה שהם יכולים להפסיד מהיותם אזרחים ישראלים, אז המרכיב האזרחי גובר על ההזדהות הלאומית. ונדמה לי, כי זה גם מוסמך בניתוחים שעשיתי, ובמלא מעט מחקרים שפרסמתי בשנים האחרונות על ערביי ישראל ועל הפלסטינים, נדמה לי שלאורך 20 השנה האחרונות מאז אירועי אוקטובר 2000, היו לערביי ישראל לא מעט הזדמנויות להבעיר את הרחובות בתוך מדינת ישראל, באין ספור אירועים שקרו ביהודה ושומרון ובחבל עזה. אני אזכיר בקצרה, ממש בקצרה, את חגן ואת עופרת יצוקה, קייטן, ואני מזכיר ב-2010 בחודש מאי את משט המרמרה, והיו הרבה מאוד אירועים, כולל חוק הלאום שהוא עניין ישראלי פנימי ב-2018, וזה לא קרה. וזה לא קרה משום שהם מבינים שבין הלאומיות הפלסטינית ובין החיים בגדה או ברצועת עזה לבין החיים בישראל, התועלתנות מלחיות כאן היא גוברת. יש לזה גם היבט פוליטי שאי אפשר להתעלם ממנו אם אתה שואל על ערביי ישראל, והוא כמובן העניין של ללכת להצביע. וראינו מ-2015 מהרשימה המשותפת שכאשר היא הלכה ביחד, כמות המנדטים צמחה ל-15, וזה קרה גם ב-2019 בסבב ב', אחר כך שהם התפרקו ראינו שהם ירדו בחזרה 10. זאת אומרת, הציבור
אומר למנהיגות שלו. רגע, הקליטה לא כל כך טובה, יש מצב טיפה אולי אם זה טלפון, אולי להזיז קצת, משהו בקליטה לא כל כך הולך. אני לא עם טלפון, אני לא עם טלפון, אני עם מחשב, אני יושב על... רגע, אז אתה בעצם אומר, היו להם הזדמנויות רבות, ולדעתך היום הרכיב האזרחי הישראלי גובר על הרכיב הלאומי, כי הם עושים חשבון של יתרונות חסרונות, ולדעתך בסוף התוצאה היא הבחירה דווקא במדינת ישראל ובאזרחות הישראלית. קודם כל, הלוואי ואתה צודק, זה צלילים מתוקים, אבל... אני חושב שמה שאנחנו... אני רוצה לשאול משהו על מה שאמרת, דוקטור. לא ארגוני פשע. בוא, אנחנו לא יכולים לקרוא לציבור שלהם ארגוני פשע. לא קראתי לזה. לא הבנת אותי, דוקטור חיטמן, תן לי להשאיר את השאלה ותבין מה אני אומר. אתה אמרת קודם שבשומר החומות, כשבודקים מי באמת עשה את המהומות, זה בעצם ארגוני עולם תחתון, איך קראת להם? קראתי לארגוני פשיעה במגזר הערבי. ארגוני פשיעה במגזר הערבי, אלה מילותיך, בסדר גמור, בתוספת אמרת שב"חים וכו'. אבל שים לב. אמרתי גם, כן. כן, בבקשה, דייק את דבריך, כן. אני מחכה לשאלה שלך. תראה, כשאתה אומר ארגוני פשיעה במגזר הערבי, ולא התכוונתי לכל המגזר, בוודאי שלא, התכוונתי לארגוני הפשיעה במגזר הערבי. הארגונים האלה הם ארגונים היום מאוד חזקים, מאוד עוצמתיים, הם הרי משתוללים על הבחירות המוניציפליות בכל הערים הערביות, או לא יודע אם בכל, בערים הערביות לא מעטות, ולמעשה אבל שים לב, שארגוני הפשיעה האלה הם ארגוני טרור לעת מצוא, כלומר, בשנייה אחת הם יכולים לעבור מהמקום של הפשיעה למקום הלאומני. כלומר, אנחנו יכולים להגיד, טוב תראה, זה בעיה פשיעה, זה בעיה אזרחית, אבל בהרף עין הם ארגוני טרור. אז יש שתי הערות בעניין הזה. ראשית, אם הם יכולים לעבור כהרף עין ולהיות ארגוני טרור, אז השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, למה זה לא קרה עד היום? יש לזה כנראה הסבר, וההסבר נעוץ בשני מקומות. רגע, בשומר החומות זה קרה, אמרת. אז אני אומר עוד פעם, בשומר חומות הייתה התלכדות של זירות, גם על רקע אל-אקצא, על מה שקרה בירושלים, זה התחיל בשייח' ג'ראח עם הלשכה של איתמר בן גביר, והתגלגל אחר כך לתוך פשיטה של משטרה, לתוך אל-אקצא, כולל ירי של חמאס לירושלים, ואז נשאבנו ונגרענו גם לתוך שומר חומות. אז קודם כל להגיד לך בוודאות שלא יקרה שום דבר במגזר הערבי, אני לא אומר, אבל אני כן אגיד שאותם ארגוני פשיעה מעורבים בעיקר בהיבטים פליליים ואזרחיים, ואתה הזכרת ובצדק את הבחירות המוניציפליות, משום ששליטה ברשות המוניציפלית היא לא רק שליטה פוליטית, היא גם שליטה כלכלית, ולכן זה הרבה יותר מעניין אותם והרבה יותר חשוב להם ממה שקורה בעזה. אני לא אומר שמה שקורה בעזה או מה שקורה במקומות אחרים מעבר לקו לא מעניין אותם, אני רק אומר שבסדרי העדיפויות יש להם חישובים אחרים. ואני אומר עוד משפט מעבר לארגוני הפשיעה, שגם אותו צריך להגיד בשידור אם אנחנו כבר משוחחים, שרוב הערבים הישראלים בסופו של יום הם שומרי חוק, וכאשר הייתה למשל תוכנית המאה של דונלד טראמפ בינואר 2020, קיבלנו מיד את הביטוי, את התגובה של הערבים הישראלים בקלפי בבחירות ב2 במרס 2020, כי ראינו כיצד אחוזי ההצבעה במגזר קפצו משמעותית בכמעט 10%, בעיקר באותם אזורים שאמורים היו לעבור בעבר לקו הירוק כמו ואדי ערה. זאת אומרת, הערבים הישראלים באו וסימנו קו מאוד ברור, אנחנו לא יהודים, אנחנו ברובנו המכריע גם לא ציונים, אבל זאת המדינה שלנו, אנחנו במיעוט, ובה אנחנו רוצים להישאר. היינו מאוד שמחים שנייה, רגע אחד, דוקטור חיטמן, אתה איתנו עוד על הקו, כי משפט 2 נעלמו. היינו מאוד שמחים. חמאס או עם הרשות הפלסטינית. תחזור טיפה אחורה בדבריך. ערביי ישראל בחרו בקלפי, הם אומרים זה המדינה שלנו, אנחנו לא יהודים, אבל אנחנו היינו מאוד מאוד שמחים, מה? אם הייתם פותרים את השאלה הפלסטינית עם חמאס והרשות הפלסטינית, או שתיהן גם יחד, אבל אנחנו מבדלים את עצמנו מהעניין הזה, ובחרנו באזרחות הישראלית, ואגב המדינה, מאריאל שרון, האמת זה התחיל כבר אצל יצחק שמיר ב-1990, אבל בעיקר מאריאל שרון ב-2001, דרך אולמרט, ושנות שלטונו של נתניהו, המדינה בחרה באופן מובהק לבדל ביניהם, ולקחה את הערבים הישראלים צעד, או יותר מצעד קדימה. אם אתה זוכר אמירות של נתניהו שאומר, לא היה ראש ממשלה שדאג כמוני למגזר הערבי בישראל, ולא היה מישהו שנתן כל כך הרבה כספים כמוני למגזר הערבי בישראל. זה נכון. בעניין הזה נתניהו, זה נכון. עכשיו אני לא נתלה בעניינים של אבו יאיר או לא אבו יאיר, זה לא מעניין אותי.
אלא ההחלטה האסטרטגית של מדינת ישראל, לחבר את ערביי ישראל במובן האזרחי למדינה, תוך שמירה על הדגל של כחול לבן מגן דוד, תוך שמירה על ההמנון של התקווה, תוך שמירה על זהותה היהודית של מדינת ישראל, כל זה אכן קרה במשמרות של כל הממשלות מאז שנת 2000 מאוקטובר. תודה רבה, דוקטור חיטמן. יצאנו מהראיון הזה עם אמירה שאיך אומרים, הלוואי וזה כך, כרגע העסק לא נראה בדיוק תומך בתפיסה הזאת, אבל לדעת דוקטור חיטמן, למעשה הערבי הישראלים בעבר התפתה להגיד בוא אני כמו הפלסטינאים, הוא היום הרבה יותר נוטה למקום של להיות אזרח במדינת ישראל, וכאן מתחילות השאלות על כל מיני סוגי התנהגויות בחברה הערבית, אם נסתכל על החברה הבדואית, על הנסיעות על ג'יפים תוך כדי ריסוס עם M16 לכל עבר, ועוד ועוד דברים שמתרחשים בעצם בתוך מדינת ישראל, על ידי אנשים שיש להם אזרחות ישראלית, הם לא משרתים בצבא, ובכל זאת במקום תודה והערכה, אנחנו די סופגים מהם הרבה מאוד נזקים מאוד מאוד לא פשוטים. אני לא בא להכליל, אבל עדיין מדובר פה בכמויות פשיעה אדירות, מדובר פה בנזקים בכל הרמות, אני לא נאריך בנושא הזה, בכל אופן, איך אומרים, הלוואי שאפשר לקבל את הדברים שלו, הלוואי בעניין הזה לפחות, שכרגע, לדעתו של דוקטור חיטמן, לא נשקף איום ביטחוני מערביי ישראל בתוך כל המלחמה הזאת שאנחנו בעיצומה מול עזה. וכאן שאלה שלא הספקתי לשאול אותו, ובאמת היא, בעיניי התשובה לה היא מאוד ברורה, ייתכן מאוד שגם ערביי ישראל, מה שנקרא ערביי ישראל, וגם הערבים ביהודה ושומרון, ולמעשה חיזבאללה ואיראן וכל העולם, מסתכלים לראות מה תהיה תגובה ישראלית. ובהתאם לתגובה הישראלית הם יכלכלו את צעדיהם בעתיד. ולכן זה לא רק עניין אידיאולוגי, רוצים או לא רוצים, וכאב שחייבים לתקן, ונקמה שחייבת לבוא על למעלה מ-700 נרצחים וכן הלאה. יש פה גם סכנה לעתיד של מדינת ישראל, אם חלילה מישהו בממשלת ישראל יחשוב להפוך את זה לעוד סבב, במקום למלחמה הגדולה שתביא את הניצחון הגדול, ותסיים את הסיוט שתושבי הדרום חווים אותו כל השנה כבר, שנים רבות, ילדים כבר הפכו להיות גברים ובעלי משפחות כשהם גדלים בצל כל הקסאמים וכל האיומים האלה מעזה. אנחנו, אפשר להגיד, מבקשים, אפילו דורשים, מראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו ומהממשלה, גם אם היא תהיה ממשלת חירום לאומית, לחסל את חמאס, להשמיד את האויב, לשנות את כל המציאות בעזה, נקודה. לא פחות מזה. אני מאוד מקווה שאף אחד לא יתפתה לחשוב שאפשר לצאת מהסיפור הזה עם איזה הפצצה של כמה בניינים, איזה דיונות, כמה עמדות ושלום. אנחנו פה צריכים ניצחון מוחץ טוטלי. זוהי הדרישה הטבעית המתבקשת של רוב מוחלט שבמוחלט של אזרחי ישראל, ואנחנו מאוד מקווים שממשלת ישראל תהיה כנה, ישרה, ותבצע את מה שמתבקש ממנה, אין דרך אחרת, רק זו. חברים, יש לנו עוד מרואיינים בדרך. אז איך אומרים, כבר סיימנו פעם אחת היום, אבל היה לנו עוד רעיון מאוד חשוב עם הרב חיים גנץ, ורעיון עם דוקטור חיטמן, לא רצינו לוותר עליהם. אנחנו מאוד מודים לכם שצפיתם בערוץ טוב, אנחנו משתדלים לעשות טוב בעם ישראל, ואיך אומרים, הצטרפו, מנויים, חזקו את ערוץ טוב, אם יש לכם הערות, יכולים לכתוב לנו, אנחנו קוראים, אנחנו משתדלים לשפר, אנחנו מאוד קשובים. תודה רבה לכם, ושיהיה רק טוב לכל חיילי ישראל, לכל עם ישראל, ושקדוש ברוך הוא ירחם ויושיע, ונראה גם את כל השבויים חוזרים הביתה, ונראה בעזרת השם את אויבינו, איך אומרים, ידבר שונאינו תחת רגלי חיילי ישראל, שחיילי ישראל יביאו לנו את הניצחון הגדול בעזרתו, בעזרת השם יתברך, חזקו וימצאו.